או, או, חבוד. בקול, לא שומעים. הבן דוד שלי שאל אותי פה, ראו אתם לומד, שאל אותי, מה אתה צועק? אז הגמרא בקידושין אומרת... אז הוא החליט לצעוק בקול לכולם. הגמרא בקידושין פה אומרת, אתה לא רבנן, לשיננתם שיהיו דברי תורה מחולדים בפיך, שאם ישאל לך אדם דבר, אתה גם גבר תאמר לו, אלא אמור לו מיד. שנאמר. שנאמר, אמור לחכמה אחותי יד. וגומר ואומר, כשאר מה לצבותיך, כתבה מלוח לבך, ואומר, כי החיצים ביד גיבור כאלה בני הנאורים, ואומר, חיצי גיבור של עונים, ואומר, חיציך של עונים, עמים תחתיך יפולו, ואומר, השאר גבר השם אלה שבתו מהם, לא יבושו, כי דברו טובים בשאר. מה יהיה טובים בשאר? אמר הבכי אבא רבא, אפילו האב ובנו, הרב ותלמידו שעוסקים בתורה בשאר אחד, נעשים אויבים זה את זה, ואינם זזים משם, זזים משם עד שנעשים אוהבים זה את זה שנאמר, את ואה בסופה, אל תקרא בסופה. אל תקרא בסופה אלא בסופה. אלא בסופה. אלא בסופה. אל תקרי. בסופה אלא בסופה. דהיינו, על ההתחלה האדם מגיע הרב, מתווכח על הסברה, הסברה אומרת ככה, הסברה אומרת ככה, אבל בסוף מה? הכל בסוף אחרי זה יוצאים, כולם ביחד, והכל מובן. היה זה גמרא, הגמרא אומרת, זה מקום לזה חוב בדיוק, שאדם לא עובד עם חברו, אפילו אל ייקח סכין איתו. מה הגמרא מתכוונת לומר? מה אומרת? מרוב, אתה יכול לעשות אויב את חבר שלך עד כדי כך, אתה יכול אבל לקחת סכין ולהרוג אותו, רק איזה מקרה. לכן הגמרא אומרת, אל תיקח סכין שאתה נלחם עם חבר שלך, לכן מובן. למה? תלמד בצעקות, אתה נהיה אויב שאתה לומד, אבל בסוף אתה נהיה אויב. חזק וברוך.